אני לא זייל סלימן, מדריך תעשייה ובנייה במוסד לבטיחות וגיהות מחוז דרום, בעיקר במגזר הבדואי. אני עובד באזור שיש לו אופי מסוים, שפרוס על שטח מאוד גדול. יש עוד מקומות שמפוזרים גם בשטח, שכל אחד בחר לעצמו עסק משפחתי, בנה לעצמו עסק משפחתי, ומשם הוא מתפרנס, אבל העסק הזה הוא עם תשתיות מאולתרות, חשמל מאולתר. אני מעביר את ההדרכות שלי בערבית, מעלה להם את המודעות. הם לא מודעים לדבר, הם לא מכירים שצריך באמת להשתמש עם ציוד מגן אישי, או שכן מכירים ואומרים שלי זה לא יקרה. למשל, כמו מפעל שיש, שאנשים לא יודעים שהם עובדים בכלל עם חומר מסוכן, שזה סיליקה, שזה מסרטן. הם גם לא יודעים לעבוד עם אטמי אוזניים, מסיכה מתאימה לעבודה בשיש, עברור. יש הרבה דברים שאנחנו נוגעים בהם והם באמת משפרים את זה. אנחנו עושים את כל זה בחינם, בלא עלות, ועושים את ההדרכות בערבית, בשפת האם שלהם. עקב העבודה שלנו בשטח, יש יותר אנשים פונים אלינו, פונים למוסד לבטיחות וגיהות, מתקשרים אליי בנושא של ההדרכות. אנשים יותר התחילו להאמין במוסדות, התחילו לפנות אליי הרבה אנשים. נפתח אמון בינינו. שמח שההדרכות שלנו וההגעות שלנו למקומות האלה מצילות חיים. אם זה לא בטווח המיידי, זה בטווח הרחוק. ואני משתדל לעלות את המודעות לאנשים ונעשה את המיטב בשביל שיהיה בטיחות במגזר ואנשים יחזרו בריאים שלמים הביתה.